טוב, עכשיו אנחנו נעשה משהו באמת מטורף. תראו, אני, יש לי מומחיות אחת שאני עושה, אולי ראיתם את זה אפילו מקודם שעשיתי את הקטע עם המורה נהיגה. אני יודע לעשות קולות של בחורות ממש שוות בטלפון. עכשיו אני יודע שזה נשמע שרואים אותי ושומעים את הכל, זה לא כזה מתחבר. אבל שלא רואים אותי, תאמינו לי, במופע הקודם שלי, הייתי עושה את זה הרבה, הפלנו מלא מלא גברים בעניין הזה, ואני עושה את זה בצורה קצת כאילו מטורפת. אני מבקש מכם טלפון של מישהו, אתם נותנים לי אותו, ואני מתקשר בלייב, רגע, שנייה, שב אתה, היה מטורף, שב אתה, זה ייראה מושתלים בסוף. שנייה, חבר'ה, אבל בוא נהיה, תנו לי לנהל את זה, למרות שהמנהלת פה. אני קודם כל צריך מישהו, תקשיבו לפרופיל, כי אנחנו לא רוצים לסבך אנשים גם, לא נשוי, זה מאוד חשוב, שנייה, רגע, תהיו איתי שנייה. לא נשוי, זה חשוב. רווק, איזו 25 ומעלה, לא, גם ילד צעיר מדי, אל תביאו ל-17-16, אין לו חברה, זה גם חשוב, למה? אני אסביר גם למה, כי אם יש לו חברה והוא נופל, אני יכול לסבך אותו אחרי זה וענייני. אנחנו צריכים מישהו רווק, בלי חברה, אני מתקשר אליו, רגע, תנו לי להסביר, רגע. חבר'ה, אני מבקש מכם, תנו לי להסביר. ומה שאנחנו עושים כרגע, קודם כל, כמה בקשות כדי שזה יעבוד. קודם כל, אתם לא יכולים לצחוק עכשיו. אתם עוברים לצחוק מופנם כמו של זאתי. אם צחקתם, אני יכול להגיד לו, אני צריכה להנמיך את הקול של הטלוויזיה, אבל אי אפשר לצחוק פעמיים, כי אי אפשר להנמיך פעמיים את הקול של הטלוויזיה. תזכרו את זה. בהתחלה אני אתקשר אליו, אני אגיד לו, יש לנו טלפון, זה הטלפון השני שלי, עשינו אותו במיוחד, עם תמונה בוואטסאפ של מישהי פצצה. תראה להם את התמונה. זה מה שהוא יראה בוואטסאפ, אם הוא יחפש. אז תבינו איך הכל מתחבר. חמוד, תרגיש חופשי, אם בא לך להתפנק. ואני אתקשר אליו, אני אגיד לו, שלום, אפשר לקבל את דני נגיד? אוקיי, נגיד, אני אגיד דני. הוא יגיד לי, טעות, אני אנתק. הטלפון דרך אגב מזוהה, אני לא מתקשר מחסום. הוא דני, הוא יודע שהטלפון, זה ממש מופיע בהגדרה של כאילו, זה מישהי אחרת. הוא יגיד לי, טעות, אני אנתק. ואז אני אתקשר עוד פעם. בפעם השנייה אני כבר אתחיל לדבר איתו יותר לעומק. אני, בדרך כלל זה עובד, לא תמיד זה עובד, אם לא נעבור למישהו אחר, לא היה הופעה כמעט שזה לא עבד. אני רק צריך לכם ריכוז, שקט, אני אשחרר גם את הטלפון במצב טיסה, כי מן הסתם הוא לא פעיל בזמן ה... רגע, איך קוראים לבחורה? נקרא לה סנדי. סנדי זה תמיד מגריז, אבל יש סנדי, נכון? אז יש לכם מישהו לתת לי? מי שלך? מי שלך? חבר בוגר. חבר? לא, אבל אני לא רוצה שהוא יפקוד אחי. הוא נשוי? אז מה לא? הוא בזוגיות? לא, אני לא רוצה בזוגיות. הרגע הסברתי, נשמע, יש בוחן פטע בסוף גם. אתה לא מעניין אותך מה אני אומר. חבר בוגר! חבר בוגר! מי עוד יש לכם פה? אתה נראה לי... מי שלך? אתה. איך קוראים לו? והוא כבר... מה הוא בשבילך, חבר? והוא חרמה, אין לו חברה. תבוא לפה עכשיו, תתן לי את הטלפון, אבל אל תגיד אותו, בסדר? כי אני לא רוצה שיהיה לי בלגנים אחרי זה. תראה לי את הטלפון, ועכשיו אני מבקש לכם ברצינות, אבל תהיו בשקט, כי אם לא, זה ירוס את הקטע. רגע, שנייה. אם זה לא יעבוד, נלך למישהו אחר. אבל לא לבוגד, אל תביאו לי חבר'ה שהם... לך תשב לכם. תהיו בשקט בבקשה, תהיו בשקט, כי אחרת זה לא יעבוד. אני שם על רמקול. אתם שומעים? לא לצלם עכשיו, לא לצלם, ברצינות, לא לצלם. הלו, שלום, דני? מי? דני? לא, סליחה. יצא לי קול, אפילו אני נדלקתי על עצמי תוך כדי הקטע. יצא לי קול טוב, אחי. אני רק צריך להתרחק מהמיקרופון שזה לא ייראה. זה מקסימום אני אגיד לו שמדבר מדיבורית. צריך לדבר עם ככה שומעים, נכון? שלום, שלום, הלו, שלום. הלו, שלום. רגע, אני אחכה טיפה, כי בדרך כלל מה שקורה, הם מתחילים להתבשל בשלב. זה כמו שאתה מקבל טלפון מישהי בטעות, גם אתה מתחיל כזה, אומר, וואי, יש לה קול חמוד וזה. ו... בודק את התמונה. בודק את התמונה, יפה. אתה חושב קדימה כבר, יפה. אתה חושב כאילו היית אתה, הוא. יש מצב שאתה כל כך נכנסת לקטע שאתה אומר, אולי אני זו היא. תהיו בשקט עכשיו, שנייה, עכשיו אני מתחיל למאני טיים, יאללה, let's go. תן לי.
לא, זה עוד פעם... זה לא הטלפון של דני גרינברג? לא, ממש לא. זה נורא מוזר, אתה לא קשור לתצוגת אופנה שתהיה ביום ראשון בקניון עזריאלי, מדבר את סנדי מהחבר'ה של... של ריבל, ואת יודע מה מדובר? כי עשו לי העתק הדבק לטלפון הזה, וזה נורא מוזר. לאן הגעתי? לא, הגעתי לרועי, אבל כאילו, אין לי קשר לתצוגה. ואין קשר לתצוגה, כי זה פשוט נורא מוזר, והם לא עונים לי שם, ואני חייבת לקחת עכשיו מהרחוב הזה את ה... כאילו, קבולתי עכשיו להגיע לשוקן 27, למחסן של התלבשות, לקחת את הבגדים של תצוגת אופנה, ואני חייבת, ואני מבלטה מטורף. לא, לא, אני מבין מה את אומרת, אבל כאילו, ממש זה... אתה לא קשור באיזשהו אופן עקיף אני מתעסק בנדלן, ואני גם די-ג'יי. אוקיי, אז אולי אתה קשור לאירוע. לא, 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 אין לי מושג גם, ביום, אין לי מושג על אירוע כזה, אירוע שעוד משהו בזה, לא, ממש לא. הבנתי, אז זה טעות כנראה. טוב, אני מתנצלת. כן, איך אמרת שקוראים לך? לי קוראים סנדי. הלאה, נעים מאוד, אז רואי. שנייה, רגע. לא, אני פשוט, אתה לא עובד עליי או משהו כזה, הוא לא לידך, נכון? כי אני פשוט ממש, כאילו, אני ממש, יש להם תקטעים האלה שהם עושים לי את השטיות האלה, ואני ממש רוצה לדעת שזה, הגעתי בטעות, כי זה ממש ממש חשוב, זה אירוע ממש גדול, עם שגרירות איטליה, ואת יודעת, תקופת קורונה, אני... כן? לא, לא, אבל לא, כאילו, לא יודע, זה כנראה בטעות. אתה מה? לא יודע איך לעזור לך, אבל... אז לא, אז הגענו בטעות כנראה, ואני אפרט כידידים, מצלצלת. טוב. בשמחה, אני אשאל אותך משהו, סנדי, עוד שנייה, אני אגיד לך מה, אני פשוט, אני פריק של צירופי מקרים, אני כאילו מרגיש כאילו שזה, לא בטעות, כאילו, לא, נשמע, הגעתי בטעות, אני לא שומע אותך. אני אומרת שאני נמצאת פה באיזה אנגר, אני הגעתי בטעות ואני מתנצלת, אני צריך לנתק, בסדר? כי אני לא אוהב את השטויות האלה של התחלות דרך הטלפון, ואני לא רוצה להיכנס למקומות האלה, אתה יודע, זו תקופה גם ככה, יש מלא מוזרים ברחובות, ואני לא רוצה להיכנס למקומות האלה, ו... לא מוזר, לא כלום, תל אביבי, הכל טוב. בסדר, אבל אני לא מכירה אותך, אבל לא יודעת מי אתה, אני לא יודעת איך אתה נראה, והגעת לך בטעות כנראה, ואני מתנצלת, אבל אין צורך להטריד את זה. מבטיח לך שתי דברים, אחד אני נראה טוב, בקטע הזה אנחנו מה לדאוג. כן, אבל אני לא, זה לא קשור לי אם אני דואגת או לא דואגת, אני לא מכירה אותך, גם אם אתה נראה טוב, זה לא אומר שאני צריכה, אתה יודע, לענות לחיזורים של מישהו שאני לא מכירה, אתה מבין? אז אני פשוט אגיד לך שלום, ואני אנסה לקוות שאתה לא עובד עליי. לא, באמת לא עובד עליי. רגע, תגידי לי, יש לך חבר? לא, אין לי חבר. אבל הכל טוב, אני הגעתי במקרה ואני אנתק והכל בסדר, לא צריך כאילו להיות לוחצים ואגרסיביים. לא, לא בקשר ללחוץ, סתם, פשוט נשמעת מאוד נחמדה, אתה יודעת, אני האמת שלא יודעת. מה ראית? ראיתי איך נראית. איך ראית איך היא נראית? צלצלת כאילו לפני זה, ואז נכנסתי את הטלפון לראות, אתה יודע, נכנסתי את הטלפון. אז הסתכלת לי בוואטסאפ איך היא נראית, וזה מה שהדליק אותך כאילו, התמונה? לא, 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 בלי כל קשר לתמונה, ממש לא. אז לא, אז מה הדליק אותך בדיוק, מה? וואלה, זה מין, אתה יודע, חיבור כזה של הכל והיופי. לא, נשמה, אני לא, אני מתנצלת מתוק, אני ממש לא בכיוון, אתה נשמע לי חמוד, אתה נשמע לי גם לך, יש קול כזה גברי, ילדותי, בן כמה אתה? 31. וואלה, אני בעיקרון סיימתי ללמוד עיצוב אופנה, ואני עכשיו גם כאילו קצת מתמקצעת בזה, כאילו בקטע של סטאז' אני לא מכירה אותך, אני לא, אבל אני מארגנת את תצוגת אופנה, שאני צריכה את הבגדים שלה, וכאילו, לא יודעת איך הגעתי אליך, כי עשו לי ממש העתק הדבק לטלפון, וכאילו, אני גם זוכר שדיברתי איתו בעבר, אבל אם אתה אומר שזה לא אתה, זה לא אתה, אני לא אתווכח איתך. בסדר מתוק, אז... לא, לא, לא. נשמה, אנחנו נצטרך לסיים את השיחה, אתה צריך להבין את זה, טוב מתוק? אני לא אגיד לך מה השם המשפחה שלי, עם כל הכבוד. אתה יכול למצוא את זה במי, אבל אני לא מופיע במי. תיזהר שזה לא ייגמר רק במי טו. לא, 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 אני פשוט עם הטלוויזיה, אני אנמיך את הכל. שנייה רגע, שנייה רגע, שנייה רגע. רקפת, תורי לי את הכל שם. זאת חברה שלי פה. כן, חברה, תקשיב מתוק, אני באמת לא רוצה להיות גסת רוח, אני גם חזרתי מאיטליה, אני רגילה לנימוסים אחרים, אני אצטרך להגיד לך שלום יפה, וזהו, בסדר מתוק? וואלה, היה קודם כל להם להכיר, אבל אתה כבר רק בשביל שאני לא ארגיש איזשהו קספוס כזה, מה אתה אומר, אולי? מה, אני אפגש? לא, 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 אנחנו לא ניפגש, ואני לא מכירה אותך, ואני לא יודעת מי אתה, ואם אתה רוצה, כאילו, אתה יכול להגיע מחר לתצוגת אופנה הספציפית הזאת, אני יכול להזמין אותך זה המעט שאני יכול לעשות, תבקש אותי את סנדי, אני אחראית שם, אני אכניס אותך, ואז אני אראה אותך, בסדר? נראה פייס טו פייס,
וזה המעט שאני יכולה לעשות, לא משהו מעבר לזה. אתה רוצה גם אפשר לעשות משהו אחר. אפשר אם אתה רוצה, כאילו אני הולכת עם חברה שלי עוד מעט, כאילו אני מקווה שאני אמצא את זה, אני אהיה בכיכר דיזנגוף, יש לו באיזה אפטר פארטי קטן, באיזה בר קטן ליד, אתה יכול לבוא לשם, ואם אתה בסבבה וזה, אז אני אזמין אותך למסיבה ולתצוגה, ואי אפשר לדעת איך הדברים יתגלגלו, אבל תתקשר אליי קודם בפייסטיים, כי אני רוצה לראות איך אתה נראה. תתקשר אליי עכשיו בפייסטיים. ביי ביי. עכשיו הוא יראה אתכם בפייסטיים. שאני מפנה אליכם, תגידו אנחנו, אנחנו סנדי. תגידו אנחנו סנדי, תגידו שלוש ארבע ו? אנחנו סנדי. שלוש ארבע ו? אנחנו סנדי. יפה. בוא נראה שהוא יתקשר הכל. מה הוא? מתרגש. הוא בטח מה? מתרגש. אולי הוא מארגן את עצמו? טוב, בוא נראה, בינתיים הוא לא מתקשר. הנה, הוא מתקשר, הוא מתקשר, הוא מתקשר. שנייה, שנייה. אני אתחיל בזה כלמעלה. שלום. הלו? מה זה, לא נראה? אני סנדי. אח שלי זה נאור, נאור ציון, נמצא בהופעה, אני עשיתי את הקול של הבחורה, זה הקהל. נתן לי את הטלפון שלך, חבר שלך, איך קוראים לך? יונתן נתן לי את הטלפון, חבר יקר שלך. אבל סחטן עליך, היית אחד האגרסיביים שהיו לי אי פעם בכל הזמנים. אתה קצת בהלם, אם אתה רוצה, אני יכול לבוא לכיכר דיזינגוף, אבל אם בא לך ממש. אני מוכן אפילו להדליק את המזרקה בשבילך, אחי. אנחנו זורמים, גם הם עברו צד, יש פה איזה מורה למתמטיקה, היא תבוא, יהיה כיף, אחי. אתה קולט מה קרה או שאתה עדיין לא מבין? כל האנשים האלה עכשיו שמעו אותי? הם לא רק שמעו אותך, הם גם עכשיו ראו אותך, אחי, אז כאילו... אבל אני אדבר איתך אחרי זה, אני אקבל אישור מיוחד, אני בטוח שאתה תהיה בסדר, אני אבטיח אגב שלא יראו, אנחנו כנראה נפרסם את זה. תודה רבה, אני גם מזמין אותך אליי להופעה. בהזדמנות תבוא, תראה את זה מהצד של הקהל, תבוא להופעה, תגיד את השם שלך, תשלם כסף, כנס. אוהב אותך, רואי, שיהיה אחלה שבוע, ביי מותו.